הכנתי לבובו כזה, וזה כן יהיה מסתורי, בגלל שביקשתי, כאילו אני הכנתי הכל, וביקשתי מאמא שלי שתצבע את הלובובי שבפנים, או בכחול, או בסגול, או אדום, או הסיקרט, שהוא בעצם אפור עם שיניים טבעוניות, ואני לא יודעת מה יצא. אני הכי רוצה שיצא את האדום, או את הסגול. אוקיי, אז אני גם הזמנתי 4 לבובויים מקוריים, שאמרו להגיע עוד בערך משהו כמו חודש, אפילו פחות מחודש. בקיצור, זה העטיפה, כאילו אני הכנתי אותה, ואז אמא שלי פשוט הכניסה לפנים את הערובה, והכנסנו לתוך קופסה. אני לא יודעת מה יש שם באמת, אוקיי? בואו נראה, תראו קודם. יבא לי את זה, תראו, איזה מושקע זה. זה מושקע. ומתי שהלבובים יגיעו, הזמנתי, כן, כבר אמרתי את זה, הזמנתי 4, ומתי שהם יגיעו, אני אצלם לכם סרטון שאני פותחת את כולם, כי אני עשיתי בסדר, בכזה אקראי, שאני לא יודעת מה יצא לי, שזה פשוט בוחר. יש כאלה שאפשר לבחור, אני לא רוצה. וזהו, ביי.